אדם היה צריך להתעלף. רבותי, הגאון מווילנה, הגאון מווילנה פעם ישב בשבת ושר שירי שבת, ובתוך מרוב דבקות שלו הוא לא שם לב מה הוא עושה. אז הוא, שאתם יודעים, הידיים שחקות, הידיים מסקניות הם, אז הוא שיחק במשהו והוא לא שם לב מה הוא שחק. הוא שחק בקליפה של ביצה, קליפה של ביצה זה מוקצה. איך שהוא שם לב ומה הוא נגע, הוא התעלף, הוא התעלף מנגיעה במוקצה, שזה לא היה בכלל בכוונה, זה היה כמו מתעסק, וזה דרבנן. הוא התעלף, שיעירו אותו והוא נזכר מה קרה, הוא התעלף עוד פעם. זה מדובר על אדם שאוהב את השם ומכיר את השם ומבין מה זה חילול שבת. כן, שבוע שבת דיברנו קצת על השבת. אם אדם היה יודע מה זה קדושת השבת, מה זה חילול שבת, כמה מורה, כמה אימה וכמה אהבה הייתה לו לשם, וכמה אימה ויראה מהשבת, וכמה אהבה לקדושת השבת. אבל החוסר שלנו, רבותיי, מתבטא בזה שאנחנו לא מבינים מהי גדולת השם, לא מבינים מהי גדולת התורה, לא מבינים מה זה תכלית האדם, לא מבינים מה זה שיום אחד אתה צריך לעמוד למשפט לפני מלכו של עולם, ואתה הולכים לעשות לך ספירת מלאי על כל יום ועל כל שנייה מכל החיים שלך. אין רגע שאחד שנאבד מלפניו יתברך, הכל מראים לך על מסכי ענק, ואפילו יש שם תרגום למחשבות שלך, תרגום למחשבות וגם מה שחשבת. אתה חופס כל חדרי ותן, רואה חליות ולב, אין דבר נעלה ממך ונסתר מנגד עיניך. זאת אומרת, רבותיי, שהאדם אם היה באמת ממחיש לעצמו את הדברים, הכל היה נראה אחרת. בעיה שלנו, רבותיי, שאנחנו חיים בעולם, בעולם של חומר, בעולם של מדומיינים, בעולם של אנשים שהם חושבים שהם שולטים על העולם, שהם בעל הבית על העולם, הם ברו את העולם, הם האלוהים, כל אחד נהיה כמו פרעו, כל אחד נהיה למעלה מכולם, כל אחד בעל הבית, כל אחד חושב שהוא יחיה פה ולא ימות לעולם, כל אחד מאמין בדמיונות שווא. אף אחד לא צריך לחשוב, הלו, יום אחד האפר, אתה דורך על האפר, מחר האפר דורך עליך. הלו, בן אדם, תעצור, זה לא משנה בין כמה אתה, זה לא משנה באיזה גיל אתה, הלוואי שהשם יברך אותך באריכות ימים, אבל תדע לך, לאף אחד אין תעודת ביטוח ואף אחד לא יודע מתי יומו. מלא אנשים היו פה היום בבוקר, הלכו בריאים כסוס, פתאום הם אינם. מה? למה? כמה? נגמר, החליט הוא לוקח. אין מי אומר לו מה תעשה ואין מי אומר לו מה תפעל. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, אף אחד לא יודע, כי לא ידע האדם את יומו. לא מגלים לאדם מתי ימות. לא מגלים. והאדם יש לו תחושה שהוא יחיה לעולם, ותדע לך בן אדם, התחושה הזאת היא אמיתית, בגלל שבאמת אתה מרגיש שלא תמות לעולם, כי באמת אתה לא תמות, כי הנשמה לא מתה, זה בסך הכל החלפת מלבוש. אבל תדע לך דבר אחד, שיום אחד צריכים לעזוב פה, יום אחד צריכים לעזוב פה, ואותו היום, רבותיי, מי שזכה לסגל לעצמו תורה מצוות ומעשים טובים ועשה תשובה על השטויות שלו, אשרה ואשר חלקו. אבל אוי לו, רבותיי, למי שיגיע לשם והוא מקורקע. אוי אוי אוי, רבותיי, זה בחייה שאי אפשר לתאר אותה. אי אפשר לתאר את גודל הצער, את גודל הפחד, את גודל האימה, את גודל הזעזוע שתופסת את האדם באותה שעה. אי אפשר, אי אפשר להכיל את זה בשכל. אי אפשר, אין לנו כלים בתור גוף. אם אדם בכלים של גוף היה מסוגל לחוש את זה, אומר הגאון מווילנה, אם אדם היה יכול לראות מה קורה איתו בשעת המיטה. לא אחרי שהוא מת ועלה למעלה, רק בהליכה שלו, בהלוויה, שלוקחים את המיטה שלו מהבית עד לקבר, מחמת אותו הפחד היה מת 1,000,000 פעמים. אתם יודעים כמה זה 1,000,000? מיליון פעם. זאת אומרת, תורר, מת, כמה מת, כמה מת, מיליון פעם. מהפחד. אין לנו את זה. למה? אנחנו חיים בעולם של חומר. כל הם מראים לנו, תקנה את זה, תיקח את זה, תביא את זה, זה ראש הממשלה, זה הלך, זה לקח, זה החזיר, זה... הרוע שאומרים התימנים, לקחו לו את הגולגולת. הלו, עצור שנייה. בן אדם, תעצור את עצמך רגע, אומר הגאון מבין למי שלא זוכר כל יום את יום מותו, למה לא חיים? חיים שלך לא שווים כלום. תחשוב טוב, בן אדם, יום אחד מתים, וזה נקרא לחשוב טוב. מה, לחשוב טוב? למות זה לחשוב טוב? כן, כן, אח שלי. מי שזוכר את המוות שלו, רבותיי, נקרא חי. מי שלא זוכר את המוות שלו, נקרא מת. רשעים בחיים קוראים מתים. אתם יודעים למה? כי אף פעם לא זוכרים את המוות. אז כל יום הוא מת. הצדיק זוכר את המוות וכל המוות זוכר אותו, וכל הזמן הוא חי נגד המוות. הוא בונה לעצמו עולם משלו שם למעלה. הקרבה. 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 אתה מקריב, אתה מתקרב לשם, אתה הזוכה הגדול. לא הקרבת כלום. אתה תגלה בסוף שמי שקיבל זה אתה. יותר מהשעה עשה עשיר עם העני, עשה עני עם העשיר. היום אתה חושב שאתה נותן, מחר גילית שאתה מקבל הגדול. היום לעשותם ומחר לקבל זכרם.
וזה המהות של קורבן. קורבן זה להתקרב לשם. קורבן זה להבין כמה אני קטן. תראה איזה אפס אני, איך נפלתי בעבירה. תראה כמה אני קטן. לא עוד פעם, לא בקטע של לשבור את רוחי, חלילה, לא לעצבות. להבין כמה אני קטן. הקדוש ברוך הוא לא אוהב גאוותנים. להבין שאנחנו נמוכים. כן. ותראו כמה התורה אוהבת את הנמוך. מה כתוב פה בהתחלה? אדם כי יקריב מכן קורבן לשם. הגמרא מסכת מנחות אומרת, תראה מה כתוב, אדם כי יקריב מכן. מה זה אדם כי יקריב מכן? קודם כל הגמרא אומרת, זה מה שאמרנו כרגע. אדם כי יקריב מכן, למה נאמר אדם? למה לא איש? אומרת הגמרא, בגלל שהשם שונא גזל בעולה. מי זה היה? מי זה אדם? אדם הראשון. אדם הראשון יכל להקריב גזל או לא? יכל להקריב גזל? לאיפה הוא יגזול? הוא היה כל היה שלו. לכן היה כל שלו, גם אתה תהיה כמו אדם הראשון, אל תגנוב. אדם כי יקריב מכם קורבן לשם. ואחר כך כתוב בסולת, ונפש כי תקריב קורבן מנחת סולת. מה זה? יש עני. איפה הוא יביא פרה? יביא קורבן פר? מה הוא יביא כבש? מאיפה יש לו? מסכן בקושי יש לו כסף לאכול. מה הוא עושה? הלך יביא קורבן סולת. אתם יודעים מה זה סולת? כמה עולה היום סולת? כמה עולה? 4 שקלים, הלך 5 שקלים, הביא סולת. איך העשיר נכנס עם הקורבן שלו לבית המקדש, לכאורה, אה? בראש מורם, תראה מה הוא הביא פר, אה? פסוד! העני, אתם יודעים איך נכנס? שאף אחד לא יראה מה הוא הביא. איפה הכהן? מה אתה צריך? אני רוצה לדבר איתו. הוא לא בא להגיד אפילו שהוא עושה קורבן. זה מה שאתה מביא! זה מה שהוא מביא. רבותיי, מה כתוב שם? אומרת הגמרא, למה פה נאמר אדם ושם נאמר נפש כי תקריב? מה זה, מה ההבדל? תגיד פה אדם, פה אדם. אומרת הגמרא, ונפש כי תקריב מעלה אני עליו כאילו הקריב נפשו לפניי. למה? מכאן למדו חז"ל, אחד המרבה ואחד הממעיט, בלבד שיכוון ליבו לאביו שבשמיים. זה לא משנה הכמויות שאתה מביא, זה משנה איפה הלב שלך מונח, איפה המחשבה שלך נמצאת, עד כמה אתה באמת אוהב את השם, כמה אתה מוכן להקריב למענו. הוא הלך, הביא אמנם סולת, אבל הוא בא בבושה, בהכנעה. אבל אתה אם הבאת את זה בגאווה, תדע לך, על זה נאמר, זה בחשאים תואבה. אתה מתגייש, אתה מביא קורבן. אתה צריך לבוא בהכנעה שאתה חטאת. אתה בא ואתה עושה דאווין שהבאת לקדוש ברוך הוא, לא יקח מביתך פר ממכלאותיך עתודים. תגיד לי, אני צריך אותך? החפץ להשם בזבחים ועולות? זה מה שאני צריך? לא צריך אותך. אני צריך את הלב שלך, כי כל לבבות דורש השם. אבל רוצה תדעו לכם, אם אדם ייתן לקדוש ברוך הוא את הלב שלו, והלב שלו זה הרצונות שלו, אני מוכן לוותר על כל רצון למענך, ריבונו של עולם. זה זבחי אלוקים, רוח נשברה. הרוח שלי שבורה, זזה הצידה, אני מזיז את כל הרוחות שלי, כל הרוחות שסוחבות אותי, יש כל מיני רוחות שסוחבות את האדם ימינה, שמאלה, אחורה, קדימה, לכל מיני רצונות. כל הרוחות אני שם בצד. אני נשאב רק לדבר אחד, אליך ריבונו של עולם. לעשות רצונך, אלוהי, חפצתי. זה מה שאני רוצה. אדם שמגיע לכזה מעלה, אשרה ואשר חלקו, זה צדיק. אבל אם אדם חושב כל יום רק על הבטן שלו ועל החיים שלו ועל מה שהוא יקבל, ואגו, אגו, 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 מה הפלא שהעולם נראה כמו שהוא נראה? מה הפלא שהעולם נראה כמו שהוא נראה? כל אחד אני ואפסי, עוד לא אכפת לי מאף אחד, לא מוכן לוותר. לוותר לחבר. יש לי אחד התלמידים, זה, אני אומר לכם, זה מזעזע, זה אפשר לתפוס את זה בשכל, עד כמה אנשים יכולים להיות רעים וטיפשים. רעים וטיפשים, לא מבינים מה הם עושים לעצמם. הלך בנה, הסתדר שם בעירייה, הלך בנה, אמנם לא היה לו אישורים, אבל הסתדר, אמרו לו, שמה, שקט, תבנה. הלך בנה, יש לו בן פרד אוסף הרבה ילדים. יש לו שעד דח הכל. מישהו, שתי אנשים, אחד 3 בניינים ממנו ואחד 4 בניינים ממנו. הם הלכו להתלונן. לא תגיד להתלוננו פעם אחת והשתיקו אותם וזהו. כל יום הם עוזבים את העבודה, הולכים לעירייה. בן אדם השקיע יותר מ100,000 שקל עד שבאו השבוע ושפכו לו בטון, עטמו לו את הכל. הוא התקשר אליי אתמול, בוכה! איזה אנשים רעים יש בעולם הזה. כמה רוע, כמה צרות עין, כמה... תורף! תגיד לי, מה אתה תרוויח מזה שאתה הרסת למישהו אחר? הוא אומר ש... שאמרו לו השכנים שהם ישבו ועשו לחיים, שהם הצליחו לבטל לו את הבנייה. מה לחיים? והמלך והמן ישבו לשתות. בושה.
בושה, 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 בושה. אתה קורא לעצמך אדם, אתה לא במדרגת אדם בכלל. אתה במדרגה פחותה ביותר, אתה למטה מבעלי החיים. בושה וכלימה רבותיי, אדם שנהנה מזה שהוא יחרס וקלקל לאחר. מה, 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 מה אתה? מה העניין? רבותיי, ידעו לכם, אדם שיודע לוותר זה אדם גדול. אדם שיודע לוותר זה אדם גדול. לדעת לוותר, מי שלי למען האחר. אתם יודעים, צדיקי העולם, אי אפשר לתאר כמה ויתרו. אתם יודעים, היה הגאון רבי עקיבא איגר, איגר עליו שלום. אי אפשר לתפוס, רבותיי, מי זה היה האיש. הגאונות שלו הייתה מפחידה. מפחידה. גאונות שהיא לא נתפסת. מי שמסתכל בגיליון השס בגמרה, רבי עקיבא איגר, מתעלף. אפילו בהגאות רבי עקיבא איגר בשולחן ערוך, אתה מקבל סחרחורת מהעוצמה של האדם, מהדקויות שלו, מהעיון והסברה העמוקה, מפחיד. קושיות של רבי עקיבא איגר, מי יכול לתרץ אותם? אם הוא כותב צריך עיון, אח שלי, אתה יכול לעיין, תתחיל לעיין. אם הוא כותב צדיק עין גימל, צריך עיון גדול, השם יעזור לך בכלל. אתם יודעים איזה מפחיד הוא היה? הוא לא היה רק גאון בתורה, הוא היה גאון במידות. הוא היה מוותר על הכל, שאף אחד לא ייפגע. אתן לכם כמה דוגמאות. יום אחד היה ליל הסדר, תקבלי לפסח, אני אתחיל עם זה. היה הסדר, והוא היה בעצמו עני, לא היה לו כלום. ככה, מהיד לפה. אז הגיע לו הביתה איזה אורח, וביקש מאשתו, הרבנית, עשי לי טובה, אני יכול לעשות אתכם סדר? אני, ודאי בעלי יסכים, תבוא. אין לנו יותר מדי, אבל נחלק איתך מה שיש. טוב. הגיע בליל הסדר, רבי עקיבא איגר שמח, יש לו אורח, כל דכפין יתה ויכול, אתה אומר בליל הסדר. מה אנחנו אומרים? הלחמה ענייה. או יותר נכון להגיד על פי הקבלה, היי, לחמה ענייה, זה לחם העוני, יאכלו אבותינו בארץ מצרים, שאכלו אבותינו בארץ מצרים. כל דכפין יתה ויכול. דכפין, כפין בארמית זה רעב. כל מי שרעב, יבוא ויוכל. כל מי צריך, כל מי שצריך, יתה ויפסח, יבוא ויעשה איתי פסח. נכון? אז אני אומר את זה. תגיד, אתה מתכוון למה שאתה אומר? אם מישהו יושב לדבוק בדגן אתכם, אפשר לשבת? כן, מאחורי הדלת, אחי. אתה יודע, בא מאיזה ילד אחד, שאל את אבא שלו. אמר לו, אבא, הרי אנחנו רואים את הפסקה הזאת, אלך מה אני עדי אכל אבתנה, ואחרי זה, מה אנחנו רואים? מה נשתנה? אז הוא אומר, מה זה? אומר, הילד שואל את אבא שלו, אבא שלו מכיר אותו קמצן מת, ואבא שלו אומר, כל דכפין יתה, ויכול? אבא, כל דצריך יתה, אבא! אתה רואה עני ברחוב, אתה עובר את הכביש. מה קרה? אז מה הוא עונה לו? כאילו, אז מה זה השאלה? אנחנו אומרים מה לחמה ענייה, ואז יש, מה נשתנה? אז הבן שואל את אבא שלו, אבא, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? איך אתה מזמין את כולם? מה ההמשך? עבדים אלו פרעה במצרים. הוא אומר, עזוב אותך, גם פרעה אמר הרבה דברים, אז מה, אוקיי? מה? גם אני אומר. מה, זה עולה לכסף להגיד? לא עולה, נגיד, מה אכפת לך? איי, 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 רבי עקיבא איגר שמח. אמרתי כל דכפין, והנה, הגיע. אני משביל לשולחן הסדר, רבותיי, לרבי עקיבא איגר, וזה עוני היה. הייתה לי שתום מפה אחת של שולחן. אחת לשבת, שמי שיראה אותה היא לא מתאימה אפילו ליום חול. היא כולה מאוהה. ואחת רק לפסח, והיא גם ישנה מאוד מאוהה. אבל היא שומרת עליה מקום משמר לליל הסדר. היא פרסה את המפה על השולחן, והם עשו קידוש. כוס ראשונה, כוס שנייה, בכוס השלישית, רבותיי, זה ההלך הזה, האורח הזה. זז לו היד ונשפח לו יין על הפפה של הרבנית. אימא, לאיזה פדיח. מה עשה רבי עקיבא איגר? הוא קלט את זה במהירות בזק. היד שלו השעין אותה על השולחן בכוונה, ונתן בעיטה ברגל השולחן וגם שלא נשפח. למה הוא עשה את זה? שהאורח יבין שזה לא בגללו. אמר, איי, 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 איי. שולחן הזה צריך לתקן אותו, הרגע שלו זזה, תראה, בגללו נשפח היין. מה האורח? וואי, זה מזל, זה לא אני, זה מהשולחן. אתם מבינים מה זה? מבהיל, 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 אי אפשר לתאר. רבי עקיבא איגר. הוא, יום אחד, הוא היה בעיר, הגיע לאיזה עיר, הזמינו אותו לעיר. אז הוא בא שם לדבר, הזמינו אותו שיגיד דברי תורה. כשהוא מדבר דברי תורה, זה אנשים מתייבשים. ובאותו שבת הגיע לשם איזה חתן. ואמרו על החתן הזה שהוא גאון גדול. אז נתנו לחתן לדבר. נתנו לחתן לדבר, רבי עקיבא שומע אותו, חזק וברוך.
הרב, תגיד משהו. אין לי מה להגיד. אין לי מה להגיד. זה אמר הכל. זה הגאון שהביאו לפה. זה רבי עקיבא איגר, וואלה, ילד אחד חתן, בן 18, עשה מנו פורפרה. זה לא אחד. עוד פעם בסעודה ראשונה, סעודה שנייה, סעודה שלישית, רבי עקיבא איגר לא אומר כלום. איזה מין בן אדם זה? אמרו, גאון, איזה גאון, הוא לא יודע כלום. שבת אחרי זה, אמרו לו, הרב תדבר, עלה, איזה טילים. אמרו לו, הרב, מה היה שבוע שעבר? מה אני אגיד לכם? אני נמצא פה עכשיו כל הזמן. אז אני יכול לתת דברי תורה גם השבת. שבוע שעבר היה פה חתן, ואמרו למחותן שלו, שהחתן שהוא לקח הוא תלמיד חכם גדול. אם אני הייתי מדבר, הוא היה מבין שהתלמיד שהחתן שלו לא כזה תלמיד חכם גדול. שהיה שומע אותי. אז אני לא רציתי לדבר, אחרי שהוא הלך, עכשיו אני יכול לדבר איתכם. תראו על מה הם חושבים, זה מטורף. בדרך כלל אחרת. הלאה, הוא לא יודע כלום זה, חכה אני אעלה, אני אראה לו מה זה. חכה שנייה, תן לי לעלות, כולם יבינו שהוא אהבל מדורי צ'ר מדורי רבנן. לא! לא! שימשיכו להחזיק ממנו, הכל בסדר. אותו רבי עקיבא איגר, רבותיי, היה לומד, היה מלמד בישיבה. אתם יודעים מה זה? הוא היה כבר מבוגר. היה להם בישיבה לבחורים איזה בחור אחד שקראו לו מאיר. המאיר הזה היה עושה צרות צרות. מציק לכולם, ולא מפחד גם מאף אחד. מדבר איתו, מדבר עם קיר, הוא היה גיבור, עולם. יום אחד אמרו, זהו. זהו! נמאס! אי אפשר יותר לשתוק, חייבים לפרק אותו היום בלילה. אנחנו מחכים, אנחנו יודעים שהוא הולך לאיזה מקום, הוא חזר בערך ב8, נעמוד שם עם סדין, איך שהוא בא, עושים לו כיפה אדומה, ווואלה, שומרים לו את הפרצוף. רבותיי מחכים שם, והם אמרו אחד לשני, זה האות. איך שהוא מגיע, אחד נלחץ לשני ביד, זה סימן שהוא הגיע, ואנחנו מפרקים אותו. הם רואים שהשמונה מגיע, הם שומעים פסיעות, הנה הוא הגיע. הנה הוא הגיע. איך שהוא מגיע, רבותיי, סיים עליו סדין, פוצצים אותו מכות. הם לא מבינים. שום צעקה, שום אי, שום כלום. מה? עוד מרביצים, אבל כלום. הם מכירים את המאיר הזה, הוא בן אדם נרגן, בן אדם צועק, צורח, כלל. איך יכול להיות? והוא לא מתנגד. הם מדליקים פנס, מרימים את הסדין, מה הם רואים? הם מרביצו מכות לרבי עקיבא איגר. אתם יודעים מה זה? זה אתה מת במקום. רצו שהאדמה תבלע אותם. כמו שהיום אדם מרביץ לרב עובדיה. פיצצו אותו. הם מורידים את הסדין, רבנו! בואו עושה להם ככה. הכל בסדר. הכל בסדר. בואו נלך ללמוד. מה? לא צעקה, לא כללה, לא גערה, לא כלום. אני מן השמיים, הייתי צריך לקבל ברקוד. אתם הייתי משליחים. הכל בסדר. זה דברים שלא נתפסים. איך אפשר להגיע לרמות כאלה אם האדם לא באמת מסר את כל כולו לקדוש ברוך הוא? אין לו שום רצונות בעולם הזה, אין לו כלום. מוכן לוותר על כל דבר, על הכבוד שלו, על המעלה שלו. מה זה ילדים בגיל 18 ירביצו לרב בן 60, מכות, תגידי, איך אתם בעיזים בכלל להתנהג בצורה הזאת? שום כלום. אנחנו לא מבינים, רבותיי, מה זה העוצמות האלה, העוצמות האדירות האלה של ההקרבה הפנימית של אין אני, אין קטע של אני. אין אני והוא יכולים לדור בעולם אחד. אדם שאין בו את האני הזה, זה אדם שהשם נמצא איתו. וזוהי ההקרבה הגדולה. וזה מה שהקדוש ברוך הוא מחפש, לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה, זה הלב נשבר הזה. זה אותו לב, רבותיי, שהוא קרוב לשם יתברך. ברוך אתה, אדוני. כמה ויתור נדרש מהאדם שיהיה לו שלום בבית שלו, אני שואל. אתם יודעים כמה? אין סוף. ומה אנשים? לא, תשמע, אי אפשר. תגיד לי, אני אשאל אותך שאלה. הגמרא מספרת על רבי מאיר בעל הנס. בואו תקשיבו, תשמעו מה זה גדולי עולם. גדולי חלם. כל מיני אנשים שאין להם לא טיפת יראת שמיים, לא תורה ולא סדירת, ולא דרך ארץ ולא מידות. ואתה רואה אותם פתאום אנשים נאורים, ואתה פתאום קולט איזה פראי אדם, איזה אנשים, רחם השם. איך הם פתאום נמלא? מה זה? מה קרה פה? פתאום אתה מגלה את הפרצוף. לא שלא גילינו את הפרצוף האמיתי עד היום. עד היום הוא היה מוכבה. הוא היה בהרשת של... פתאום אתה קולט? בואי נע. אין חוק, אין צבא, אין מדינה, אין כלום. יש אני.
שסיפרתי לכם פעם, היה אחד בשנת 76, שהיה פעם מראשי המדינה, לא זוכר את שמו, אז אחרי הבחירות, הימין עלה, הוא היה שמאלני רציני, אז שאלו אותו, מה אתה אומר? מה אני אומר? על הפנים. הוא אומר, אתה לא מרוצה, מה לא מבנה שלו? טוב, אבל אתה, מה אתה אומר על הבחירות? זה לא אמיתי, אני לא מקבל את זה. אמרו לו, אבל זה דמוקרטיה, זה רצון העם. אמר לו, אז כנראה שצריך להחליף את העם. הבנתם איך זה עובד? זאת אומרת, אם זה לא כמוני, אז תחליף את העם. אתם מבינים איזה, כמה אתה יכול להיות מפגר? אני ואפסי, כאילו, בוא נעבר, זה העם? אז מה זה המילה דמוקרטיה? דמוכרת! כל עוד שזה הולך בזרם שלי, מה שאני חושב, זה בסדר. עברת את רצוני, אני לא יודע מה אני אעשה לך. ככה זה נראה, זה מטורף. זה מטורף. לשמוע שהשבוע, הבגץ אומר לבן גביר, תשמע, אתה לא יכול להגיד כלום על ההפגנה, ואסור לך להגיד... למה, בגלל שזה הפגנה בטובתכם, כאילו, מה... אז על מה אני שר? זה מטורף מה שהולך. זה דברים שלא נתפסים בשכל אנוש. אבל בואו תשמעו, רבותיי, מה זה גדולי תורה? הגמרא מספרת... הגמרא מספרת על רבי מאיר בעל הנס. היה נותן רבי מאיר בעל הנס כל ערב שבת, בין תפילת מנחה לערבית, בבית הכנסת, שיעור. הוא היה מדבר שליש מקרא, שליש הלכה, שליש אגדה. זה היה הסדר של רבי מאיר. ומי ששומע אותו מתעלף. רבי מאיר בעל הנס? אי מלא. הגמרא מספרת שרבי מאיר בעל הנס, כשהיה דורש, אנשים היו מתעלפים מהתענוג של הסיפור שלו. הייתה אישה אחת, לא הייתה מבטרת על השיעור שלו, כל שבת הולכת. שבת אחת, וכל פעם מיצה מאחרת הביתה, בעלה מחכה שתבוא לעשות קידוש. איפה היית? שיעור של רבי מאיר. שמי, אני רעב, שזה לא יקרה עוד פעם. שבת הבא עוד פעם. אני מזהיר אותך. אם שבת הבא עוד פעם זה יקרה, חבל לך על הזמן. היא לא עמדה בזה. שבת הבא היא גם עשתה. בא להיכנס הביתה, אומרת, לא נכנס הביתה. אורפי מפה, תסתובי ברחובות, שני הספסנים, לא מעניין אותי. אני לא מקבל אותך הביתה עד שתלכי ותרקי לברצוף של רבי מאיר בעל הנס. אה? רשע מרושע, אני רק לך בפרצוף שלך. תורף. התגלגל הסיפור הזה לאוזנו של רבי מאיר בעל הנס. אתם יודעים מה הוא עשה? הלך ישב בדרך שהאישה הזאת צריכה לעבור, וחיכה. איך שהגיע, אמר להם, תקראו אותו. באה האישה, אמר לה, תראי גברת, תעשי לי טובה. כן הרב, יש לי פה בכאב בעין, אמרו לי שיש עניין רפואי, שאישה תירק לי בתוך העין שלי, זה יעשה לי רפואה. הרב, איך אני... את לא רוצה שאני אהיה בריא? שכנע אותה, ירקה לו בעין. אמר לו, רגע, יותר טוב, עוד פעם. עוד אחד? מצוין, עכשיו מצוין. אמר לה, לכי עכשיו לבענך, תגידי לו, לא פעם אחת ירקתי לרבי מאיר בפרצוף, שלוש פעמים, לכי הביתה. מה? תגיד לי! כמו שרבי מאיר יש לך אנשים הביתה של בעלי, פרק לו את העצמות, אתה רוצה לירוק עליי? מה עשה? שלוש פעמים ירקה עליי. למה? שאלו את רבי מאיר, אתה עושה דבר כזה? זה כבוד התורה. אמר להם, כבוד התורה? אני אגיד לכם. תגידו לי. הקדוש ברוך הוא בשביל לעשות שלום בין איש לאשתו, אמר שאפילו את השם שלו ימחקו אל המים. אישה סוטה, בשביל לעשות שלום בינה לבין בעלה, לדעת אם היא סטטה, אם זינתה או לא, נותנים לה לשתות. מה? מים שיש בפנים, אפר מקרקע המשכן, ושמים בפנים את הפרשת סוטה, מוחקים שם השם בפנים. והיא שותה את זה. איך הקדוש ברוך הוא עושה דבר כזה? איך הוא מסכים? בשביל להשכין שלום בין איש לאשתו, אמר הקדוש ברוך הוא, אדוני, את השם שלי תמחק. אמר אם את השם שלה, הקדוש ברוך הוא ימחקו, את השם שלי לא ימחקו. בוודאי. זה הגדולים שלנו, בבא בן בוטה. אתם יודעים מי היה? אחד מהגדולים שהיו בעם ישראל, מהתנאים הקדושים, בבא בן בוטה. היה אדם אחד שהוא בא מארץ אחרת ואשתו ארץ אחרת, וכל אחד, השפה שלו הייתה שונה. אז הם לא מבינים אחד את השני. אז הוא אמר לאשתו, זיל, הייתי לי תרי איבוציני. לכי תביא לי שתי נרות. שתי דלעות, שתי נרות. הוא אמר לה, דלעת, היא הביאה לו נרות. אז הוא רואה נרות, אז הוא אומר לה, זילי ותברינו הרשע דבבה. לכי תשברי את זה על ראש הדלת. בבא זה דלת. היא לא הבינה מה הוא אומר. על ראש בבא? בבא זה בבא בן בוטה, זה הרב. הרב היה יושב עם התלמידים, זאת באה, תוך הראש שלו שברה לו את הנרות. אתם יודעים מה זה נרות? נרות זה לא הנרות שלנו של היום.
נר, מה יש לשבור בזה? נרות זה כלי חרס, מזמנם היה נר, שמל, פתילה. נר זה הכלי, בפנים שמים שמל ופתילה. זה כלי חרס, בא, עוד לא מסתור, עוד אחד. מישהו אחר מה עושה? שברו לה את העצמות זאת, משוגעת, שוברת על הראש של הרב, גדול הדור את הנרות. אמר לה, ביתי, למה עשית כך? אמר לה, בעלי, אמר לי. ככה את שומעת לבעל שלך? אני מברך אותך שיציאו ממך שני בנים גדולי עולם כמוני. שתי בנים גדולי עולם יצאו ממנה. הוא מברך אותה, אתה מבינים? מה? אני רוצה לראות שר המשטרה, או שר הזה, או שר אפילו, אפילו, אפילו שר המשקים ושר האופים. אני רוצה לראות שמישהו יבוא ישבור לו משהו על הראש. שתך אמרה לך? שמברך אותה. הוא ישבור לו ולשתות את הראש ביחד. מה? איפה יש דברים כאלה? ספרו לי, ראש ממשלה, ראש לשכה, ראש קרוב, איזה ראש? אין, איפה יש דבר כזה? אצלנו בתורה רבותיי יש עיקר ויש תפל. ואני יודע לברור פסולת מתוך אוכל, אני יודע מתי לנהוג כך ומתי כך. אני לא פועל מאינסטינקטים, אני לא נחש. נחש פועל, פועל מאינסטינקט, דרכת לו על הזנב, אופ, אתה מקבל ביס. יש אנשים איך שנגעת בו, דרכת לו על הרגל, זוז. זה נחש. נחש הקדמוני. אינה, בלי כוונה. אתה תגיד בלי כוונה, אני צעה לך עכשיו. יש אנשים, עברת, נתקעת לו בכתף? זה גזר דין מוות. מה? מה? הוא ימלא בר בנן. אתם יודעים כמה דברים כאלה נגמרים ברצח? ברצח. מתקיעה בכתף. אתה... אז בן אדם נתקע לך. תגיד, אתה מפגר, אתה חולה נפש. איך אמר לי מישהו? הרב, הפתיל שלי קצר. תגיד לי, מה אתה דינמית? מה, את הגיגול של פצצה? אחד אומר לי, לי אין פתיל בכלל, ישר מתפוצץ. צריכים משפוז. רבותיי, צריכים משפוז. אני אומר לכם, צריכים משפוז. אנשים צריכים משפוז. אתם יודעים איפה השפוז הכי טוב? בתוך בית המדרש. תאשפז את עצמך, אח שלי. תאשפז את עצמך, אולי תזכה להתקרב לאושפיזין האמיתיים, שיאשפזו אותך. ותנו לך קצת שכל, שתראה לחיות נכון ותפסיק להיות משוגע. אתה משוגע, אנחנו משוגעים. רבותיי, אנחנו דור עם מלאי כמו סיר לחת. נסה שנייה לעצור עם האוטו שלך ולשאול איזה רחוב. מה שמך? אבל מה? ככה, שנייה, בן אדם תקוע. זוז! מי שישמע לנו ממהר. זה אוטו טס, מגיע לחנייה, מגיע לתיבת דואר, עומד עם העיתון שעה. אבל עכשיו מיירת, כמעט הרקת את כל העולם. לא, הוא עכשיו באמצע הסוגיה. תגיד לי, אתה מפגר, על מה רצת, על מה השתוללת, על מה צרחת, על מה רבת, אני לא מבין אותך. ללמוד להיות בן אדם, אדם כי יקריב מכם. לפני שאתה רוצה להקריב, קודם כל תהיה בן אדם. וזה מה שאמר אדמור מקוץ, לעולם יהיה אדם, אחרי זה יראה שמיים. תהיה בן אדם, בן אדם. תהיה בן אדם עם נידות, עם דרך ארץ, עם ויתור. יש לך הזדמנות בבית להיות דומה לשם. השם אמר שימחק שמו, השם שלך לא ימחק. אז אשתך זרקה לך מילה, סתום את הפה שלך. תסתום את הפה! היא תרגיש שהיא לא בסדר. רבותיי, מי שסותם את הפה השני מרגיש שהוא לא בסדר. שאתה עונה הוא מבסוט. שאתה עונה הוא מבסוט. הנה, יש דלק. אין דלק, איתי אין דלק. אני מים. אתה תזרוק על היש, אני זרוק עליך מים, מחבר אותך. אני לא עונה. אני הילבים ואינם עולבים. שומעים חרפתם ואינם משיבים. עושים באהבה ושמחים בייסורים. עליהם הכתוב אומר, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. שמעתם? זה נקרא אוהביו. אתה אוהב את השם. לדעת לוותר. אשתך פתאום רוצה לך את הזמקום ואתה... לוותר! אתם יודעים כמה, רבותיי, אין מציאות של בית בלי ויתור. מי שחושב על זה הוא מדומיין. אנשים מתחתנים בשביל לקבל. כמה? אנשים... אנשים, אין דבר כזה לוותר, אוקיי. אז הלכנו על זה, אנחנו מדברים על מידות. בשביל מה אנחנו פה? בשביל שנגיד אין דבר כזה? באנו לפה בשביל לשמוע שיעור איך להיות בני אדם, לא? מה עד האחד יבוא למאמן? אין דבר כזה להרים משקולת. אז מה באת פה? לך הביתה. אתה באת לפה ללמוד איך להיות בן אדם. איך להתגבר על המידות. איך להגיד לעצמי, אדוני, השם מולי. השם עכשיו רואה אותי, איך אני עושה דבר כזה? מה? אין אלוקים? מה, הוא לא מסתכל עליך? זאת אומרת, מה זה המידות האלה? זה הגאווה שלנו, היא מטורפת. איך היא אמרה לי? איך היא העיזה? מי היא? למה היא? מי זה אמא שלה? מי זה... הוא כבר עושה ניתוח של הורים. הוא מגיע עד אדם הראשון. תגיד לי, מה קרה? מה הגאווה שלך משתוללת? סתום את הפה! כן, סתום את הפה. תוריד את האף.
תראה אחר כך איך האישה שלך תבין ותגיד, בואי נה, מה קרה לו? משהו השתנה אצלו. אתם לא מבינים. רבי נחמן ברסלב עליו השלום כותב שאדם שמנסים אותו בכעס, מהשמיים רוצים לתת לו עושר. ואם אתה כועס, זורקים את זה לגניזה. שמעתם? אם אתה תחשוב על זה, תאמין לי, פתאום אתה מקבל כוח. תראה לך מישהו אומר לך, שמע, אם אתה נכנס הביתה, עכשיו יש לך שקט לך, אתה לא צועק, אתה מקבל 100,000 דולר. צעקי, כפרה עלייך. איזה מוטי, ככה אני מתה עלייך. כל צעקה זה כסף, עליו. מה קרה? ספר לי. אם היית יודע מה זה אצל השם ידבר שאתה סותם את הפה, כמה שכר יש לך בשביל זה, בעולם הזה ובעולם הבא, תאמין לי שלא היית אומר את מה שאמרת. מידות ולא מידות, ודאי מידות. למה המידות תוקפות אותנו? כי אנחנו נותנים להם את האפשרות לתקוף אותנו. אבל אם אני אתקיף את המידות ואני אומר להם, חבר'ה, איך אמר אותו אדמור? אל תספר לקדוש ברוך הוא על הצרות שלך. תספר לצרות שלך על הקדוש ברוך הוא. אל תספר לי שיש מידות. תספר למידות שלך שיש בורא עולם. תאמין לי שברגע שאתה תראה את הקדוש ברוך הוא, האמן לי ידידי, שאתה פתאום תראה, זה לא עבודה של יום, כן? אבל זה עבודה מאומצת. כמו שאחד חושב שאם יבוא למכון, יש כאלה באים למכון כושר, יש כאלה נולדו גלגול של דחליל. הוא גבר, אבל תראה ידיים שלו פה, ישרות. אפילו הוא עושה ככה, אין לו אפילו בליטה מסכן. הוא לא יודע איפה להניח תפילין מסכן זה. אין לו כלום. הוא הולך למכון, אומר, שמע, יש שם תמונות של קרנפים. כל אחד יד עד פה, שוק הימין, חזה התנופה, שוקולד של ורד הגליל בבטן, כנפיים, נוצות, מתחיל לעוף עוד מעט. וואלה, תעשה אותי כזה? עשה אותך כזה, יאללה, בוא. אני הייתי רואה כאלה, הייתי הולך להתאמן במכון כושר, הרבה הייתי הולך. לא בשביל להיות שוורצנגר, הייתי הולך בשביל בריאות. הייתי רואה, אחד היה מגיע אשכנזי כזה, ככה שכיף. מרים פעמיים את המשקולת, הולך למראה. וואלה, הייתי מסתובב, מה הייתי רוצה לבכות? פעמיים עושה ככה עם משקולת של קילו. הולך למראה. זה, בחיים שלו לא יגדל לו אפילו ככה. אפילו מי שעושה דיאטה, אומרים לו, אדוני, אתה לא נשקל. אסור לך להישקל. מה זה יעשה לך? זה יעשה לך הרגשה שאתה לא מצליח ואתה תתייאש. אחרי שבועיים. וואי, 2 קילו! וואי, לא מאמין! וואלה, שברתי את 3 ספרות, אחי, הייתי 100, נהייתי 98, ירדתי ל2 ספרות. השתבש שמולד. אתה יודע מה זה? זה לפי הספירות זה, ספירות, הוא עולה ועולה. תלמד, בן אדם, אין דבר כזה איך למראה, אין דבר כזה. אתה צריך לעבוד. המאמן יגיד לך מה לעשות ותראה, עוד חודש ועוד חודש, ופתאום אתה מקבל עיצוב, אתה מקבל עבודה. אני לא אומר שבן אדם יעצב את גופו, תפסיקו להיות, לא צריכים להיות לעבוד עבד של הגוף. אנשים לא נורמליים, לוקחים סטרואידים, מקבלים פרקינגסון, מחלות, כל הגוף שלהם, בגיל 40 הם גמורים, בר מינה, אנשים לא נורמליים. מה אתה, קרנף? מה אתה, גלגול של מטה? מה אתה מחפש להראות? לא הבנתי. לא, זה לא העניין, העניין זה נפש בריאה בגוף בריא, תתאמן, תעשה, צריך עכשיו להשתגע, לעשות שרירים ולעשות כנפיים ועובד על חיתום. תפסיק עם הבלבולי מוח, תעשה בשביל בריאות שתהיה לך כוח לעבוד את השם, זה המעלה. אבל עוד פעם, רבותיי, תדעו לכם, אם אדם לא יבין שהעבודה מאומצת תביא אותו לתוצאות, אתה רוצה להיות בן אדם? אדם? כי יקריב מכם, תלמד להקריב, וזה עונה על השאלה שלך, איך אני יכול? אי אפשר, בלתי אפשרי. תקריב לך אח שלי, תלמד להקריב, שאנחנו נלמד לוותר ונהנה מהוויתור. אתם יודעים מה הדבר הגדול? ליהנות מהוויתור. וואה, אני גאה בעצמי, אני הצלחתי, אני ויתרתי, אני גדול, בואי נפעם, הייתי אוכל אותו חיים, אני שתקתי. אתם יודעים, יש לי תלמידים שלמדו פה עוד לפני 20 שנה, 30 שנה. אני מדבר איתכם לקבוצה שהגיעה לפה, אחד הגיע, היה אחד מהם שהגיע, הוא רדפתי אותו שנים, הוא היה מאוד עז פנים. הייתי מדבר איתו, איך לך אתם עם השטויות שלכם, עם הדת שלכם, עם הבלבולי מוח שלכם? אני אתפוס לך מהגרון, חכה. שמתי אותו עליי פרויקט, אמרתי, זה עד שאני לא עושה אותו חרדי, הכי מפחיד, אני לא עוזב אותו. יום אחד, היה לי שעת כושר. בעוונות הרבים, שעת כושר, לא שאהבתי אותה, אבל אחיו נפטר, והגעתי שם בלוויה, והייתי בשבעה. אני בחיים לא זוכר שהייתי בשבעה כמו שם. כל יום הלכתי. למה? הוא היה המטרה שלי. אמרתי, את זה אני מפרק לו את הראש. נתתי שם פצצות, פירקתי להם את העצמות. כל יום, שעה ורבע, אני נותן להם פצצות. כל השבעה. אחרי השבעה, הוא עם כיפה.
הרב, אני רוצה לבוא לשיעור שלך. או, העכבר מתקרב לגבינה. עוד רגע, עוד מעט נסגר. הוא התחיל לבוא לשיעורים, הוא התחיל לשמור שבת. התחיל ללכת מן רבותיי, זה משהו עזוי, זה משהו שאין דברים כאלה. הוא הביא את החברים שלו, אחים משוגעים, אמרו לו, מה? אנחנו באים, אנחנו מורידים את הרב מהבמה, למטה, אנחנו נראה לך. כל הוא וכל החברים שלו חזרו בתשובה. כולם היום חרדים. הוא היה חי עם אשת איש שנים. רבותיי, תבינו, אני מדבר איתכם, טורף. הוא היה משוגע לגמרי. המלחמה הגדולה שלו הייתה לצאת מזה. היה בן אדם פסיכופת, עצבני, משוגע. קיצור, אחרי השיעורים הוא זרק אותה, עזב אותה, התחזק. אתם יודעים מה ביום אחד הוא בא אליי ואמר לי? עוד הרב, אני רוצה להגיד לך תודה. מה קרה? אומר לי, וואלה, הייתי היום במעלית בעבודה. הרב, אני אומר לך, בן אדם בא, שיגע אותי במעלית. הרב, אני אומר לך, אם זה היה פעם, אני לא חושב שהיה לי זמן אפילו לחשוב, לפני שהייתי מקמת אותו. אומר לי, הרב, אני עומד, ואני רק שומע. ואני לא מאמין על עצמי. אומר לי, הרב, היום הבנתי כמה אני חייב לך, תודה, אתה יודע איזה כיף הרגשתי אחרי זה. ניצחתי! מי ניצחת? את היצר הרע שלי. זאת אומרת, תנצח מישהו אחר, תנצח את עצמך, בוא נראה אותך. מנצחים את כל העולם. את עצמך, אתה יכול לנצח אח שלי? לנצח מישהו אחר זה לא בעיה, אתה יותר חזק ממנו, אוקיי. בוא מחר יבוא מישהו יותר חזק ממך, יפרק לך את העצמות. איזה הוא גיבור? אח שלי, בוא נראה אותך במלחמה הזאת. אדם כי יקריב מכם קורבן לשם, כן, מתוכך, מתוך היצר הרע הזה, אני יוצא אותו. לא. מישהו אמר לי מילה, אני אחזיר לו. לא. כלום. שתוק. שתוק, שתוק, שתוק. ידוע בשם הסטייפלר, שם הסטייפלר עליו שלו, בשם הבן שלו, רבי חיים קניבסקי עליו שלו, ידוע שבן אדם שמישהו מבזה אותו, והוא לא עונה, באותו רגע מה שהוא מבקש מתקיים. שמעתם? שביזו אותך ואתה לא עונה, מה שמבקש מתקיים. והיו איזה סיפורים למחביר, שאנשים קראו להם, אח שלי, אתה יכול לברך אותי. היה איזה אחד, תקשיבו טוב, עשה חתונה לבן שלו, באמצע החתונה, תראו לעצמכם איזה פדיחה, חתונה גדולה של חרדים, חתונה של 1,000 איש, אדם מכובד. באמצע החתונה, הוא הבעל האירוע, הוא אבא של החתן, הוא עומד שם, רוקד עם אנשים, פתאום הגיע איזה אחד, היה לו איזה, כנראה איזה בעיה איתו, עמד באמצע האולם וביזה אותו לעיני כל, ואמר לו מילים ירחם השם. שטף אותו והוא עומד, ולא זע, ולא נע ולא זע ממנו. רבותיי, זה הסתובב הלך. איי, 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 איי. רץ אליו מישהו, אומר לו, תעשה לי טובה! תעשה לי טובה, אמר לו, מה קרה? תברך אותי, אין לי ילדים 20 שנה, אני מתחנן אליך! בירך אותו, 9 חודשים נולד לו בן. זה דברים שככה נעשים שבכל יום. אני יום אחד הייתי במירון, אני לא ראיתי דבר כזה. באמת, אני שמעתי סיפורים, אבל לראות את זה על חי. בן אדם ישב, מי שיודע, הציון של רבי שמעון ברוך הוא, אנחנו נכנסים לתוך הציון דרך הדלת הצרה הזאת, אתה עומד מול הציון, ישב שם אחד, שם השולחנות, נכון? השולחן שמש ליד הציון, ישב שם איזה אחד, יהודי, חרדי, ג'ינג'י, לא ישכח את המראה שלו, יושב וגורס זוהר. נכנס מישהו, ואותי, אנחנו בפוצץ אנשים. כלל אותו, וזה אותו, יורד עליו. והוא? שום מילה. שום מילה. אני אומר לכם, 25 דקות, אנשים כבר אמרו, סתום את הפה, לך מפה! לך מפה! ההוא עושה ככה. כאילו, תעזבו אותו. מטורף! אתה מסתכל אחד כזה, אתה מבין במה אפשר לקנות בעולם הזה. איי, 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 ולא אשיב חורפי דבר. תחרף. השם אמר לו כלל, תן לי להמשיך, מי יודע מה זה מחפה לך במקום, ואני מסיים לכם בדבר אחד. רבנו הארי אומר, עכשיו תקשיבו טוב למילים, אומר רבנו הארי, לפעמים יש על האדם גזירה למעלה בשמיים, שנגזר עליו איזה גזירה בר מינן, שהוא לא רוצה שזה תקרה, או שימות, חלילה, או שיפצע בר מינן בפסיעה קשה, שצריך להיות בשיקום שנים, נורא והיום. אומר רבנו הארי, תדע לך, אם אדם היה יודע מה זה כוח של בושה לכפר על עוונות, שזה במקום צרות ואיסורים הכי גדולים, היה הולך אחרי בני האדם ומשלם להם כסף שיבזו אותו. אתם שמעתם אותי? משלם לו כסף, כך, תבזה אותי. היו צדיקים שהיו הולכים בכוונה לבית מרקחת, אומרים לו, תמכור לי מסמרים. בשביל מה שיבזו אותם? היו צעקים עליהם צעקות, עשו אותי, ביזה אותי, הלוכים.
לפני זה כבר אומרים שהם מוכנים לאותו אחד שיעשה להם את זה, כי הם גורמים לו. אבל הם, כיפחתי על העוונות שלי. סופר על החפץ חיים עליו השלום בישראל מירק כהן מרדין. פעם ירד מביתו, ירד במדרגות, התגלגל בכל המדרגות. חלק מהאנשים בחו, אהב נפל, שקלג, התפוצצו מצחוק. מספרים שהחפץ חיים קם, שומר כל עצמותיו, אחד מאיננו נשבר. הלך. וכל אותו היום היה חייך בלי הפסקה. אמרו לו, הרב, מה אתה צוחק? הוא שמחה, מה זה עושה? אמר, כל החיים, יש לי עוונות. איזה עוונות יש לו? אני קונה אותם בכסף. אמר, כל החיים, היה לי עוונות. לא ידעתי, חפרו לי עליהם. ואף פעם לא מבזים אותי. סוף סוף היום אנשים צחקו שנפלתי והתביישתי. איזה אושר יש לי, שהיום מישהו בייש אותי, ברוך השם. כל היום היום חייך. מה נשמע, הרב? חפץ חיים חייך? מה קרה, הרב? איזה אושר. על מה אתה מושם? ואנחנו? אך שמו. אך שמו. שמי ייקח אותו היום. היום. עכשיו. עכשיו. לא היום. עכשיו. עכשיו. עוד דקה. טמבל! אתה לא מבין כלום. עשו לך טובה. עשו לך טובה. אתם יודעים מה אני אמסיר? אני אסיים לכם במשל שאני בניתי אותו פעם ותראו כמה הוא אמיתי. אמרתי ככה. מישהו ביזה אותך. אוקיי? בוא נעשה חשבון. בן אדם הלך לישון בלילה. שמע שלו עלתה לשמיים. באו מלאכים, אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מקטרגים. מה זה זה? יש לו מלא עבירות. צריך לקטוף אותו. הוא צריך למות. באה מידת הרחמים, ריבונו של עולם, מה פתאום למות? יש לו אישה, יש לו ילדים, יש לו זה. טוב, תאונה שיהיה חרבת לב משתן 5 שנים. ריבונו של עולם, מה יהיה עם הילדים שלו? אוכל, מה? בקיצור, רבותיי, אין מה. מה זה? יש לו אישה, יש לו ילדים. יש דין, אין מה לעשות. והאיש הזה רואה את הכל בחלום. הכל הוא רואה. תארו לעצמכם. אני אקדים לזה. ראובן הלך לעבודה ביום ראשון בבוקר. הוא יחר ב5 דקות. אתם מכירים את זה שלפעמים אתה השק שלו על הבית? הוא עצבני היום, הוא מחפש מישהו להוציא עליו את כל החבילה, ובדיוק אתה נכנסת. אופ! 85! מהעובדים בעבודה, הוא צועק, שופך עליו קיתונות של בוז, לא רוצה לראות אותך! הוא במקום שלך! הוא מסכן, אין לו צבע בפרצוף, כמעט מת. הוא הולך, הרגליים שלו לא יכול לגרור, אין לו כוח. הלך ישב במקום, לא אכל, לא שתה, לא יכול לעבוד. כולו, רק מחכה שיגיע הזמן הלכת הביתה. הגיע השעה, הוא הלך הביתה, דופק בדלת, שתוב, שלום בעלי. שלום, שלום, זוזי. אה? מה קרה לך? את שגיע אותי יד גם כן, זוזי. אה? טוב. חכי כמעט רגע עד יעבור שעה. מה יושבת לידו? הפעם את מתחילה, אמרתי לך זוזי, תני לי אוויר. אוויר, אני אגיד לך, ונטילטור, מה אוויר, מה אתה רוצה? חסתה לו, הביאה עוגת חנק עם כוס תה, יוכל, יחנק, נוכל לדבר איתו. נתנה לו עוגה, נתנה לו תה. אז מה קרה? אבל אמרתי לך להפסיק, לא? די! אמר שמו, זהו. מי? מי מדבר איתך? אני אמרתי אמר שמו. מה זה קשור אלייך? מי אמר שמו, השם יצילנו? מחשב הזה כלב, חושב שהעולם של אמא שלו יש לו כסף, חשבת קנה את העולם קנה מנובל. זה היה בעל הבית. בעל הבית מה עשה לך? ככה כלל הוציא לי יד כולם ביזה אותי, ככה עשה לך? בואו נרגע נתבונן מה קרה אתמול בלילה. אתמול בלילה ראובן ישן, הנשמה שלו עלתה, דנו בדינו, עד שאליהו נביא בא אמר, ריבונו של עולם, לא, אני מתחנן, תן לו, מה תן לו? מגיע לו עונש. בנו של עולם, אתה יודע, כתוב שמישהו שמבזים אותו, אז זה כאילו שפכו את דמו. מי שמלבין בני חברו ברבים, זה כאילו הרג אותו. זה כמו רוצח. למה? שפכת לו את הדם. בנו של עולם, בוא ניתן לו שמישהו יבאש אותו, וזה במקום תאונה, במקום מוות, במקום בית לוינשטיין, במקום הכל. אמר, יאללה, תפדל. אני שואל אתכם שאלה. אם אותו איש שעכשיו זה קרה לו, היה רואה את זה בחלום בלילה, אתמול, מה הוא היה צועק לאליהו הנביא? כן, בבקשה, שיבזו אותי, לא בית לוינשטיין, לא למות, לא! מה היה קורה מחר בבוקר שהוא קם והוא זוכר את החלום? הוא מגיע לעבודת בעל בית ומקלל אותו. שם ישמור אותך. שם יברך אותך. תאריך ימים, אינשאללה. כפר עליך. כל העובדים, ואין לזה, נשפק לו המוח. הוא מקלל אותו, אומר לו, שם ישמור אותך, שם יברך אותך. תגיד לו, השם ייקח אותך. מה זה השם ישמור אותך? שהשם ישמור אותך אצלו. מה אתה אומר? תגיד לי. אתם יודעים מה קרה?
הוא פשוט לא יודע מה היה אתמול בלילה. נתנו לך מתנה, תגיד תודה. רבותיי, ללמוד לסתום את הפה זו מתנה, ללמוד לוותר זו מתנה. שכן שלך עשה משהו לא ראוי, אתם יודעים, יש אנשים חונים להם בחנייה, הם הופכים את העולם. איך הוא חנה לי? שכן לחוסמים, הולכים, לא עונים, שישאר למטה עצה שילמד לקח. תגיד לי, מה אתה... משרד החינוך? מה זה השטיות האלה? מה אתה מצייר בן אדם? אז הוא עושה את ההוא, אתה לא טועה לפעמים. תבוא, תגיד לו, יא חביבי, תשמע, בבקשה, הכל בסדר. בא אם תוכל, תעשה לי טובה. חנייה פרטית, תאמין לי שהוא יקבל את זה הרבה יותר יפה. לא לעניין, כל הכוחניות הזאת, כל הגאווה הזאת, כל ההתפרצויות האלה. אבל תראה, זה לא מתאים ליהודים. אנחנו לא שם. אנחנו יצאנו ממצרים, וצריך להוציא גם את המצרים מתוכנו. לא מספיק לצאת ממצרים, תוציא את המצרים ממך. אז אנחנו נוכל להגיע לדרגה הזאת של אדם, כי יקריב מכם קורבן לשם. וואי, זה לשם שמיים, כמה השם אוהב אותך. כמה השם יתפאר בך, ויאמר לי, עבדי ישראל אשר בך יתפאר. יהי רצון שנזכה באמת רבותיי להתחזק ולעשות את הדברים כמו שצריך ולא להיבהל מכל דבר. אז הוא ביזה אותך, אז הוא קינן אותך, אז הוא ירד עניך, אז הוא פגע בך, יאללה, הבא בתור, נקסט, הבא בתור, קרן נבויה, כלב נויח, הרכבת נוסעת. אתה תמשיך, אתה תמשיך ואתה תצליח. ברור, העולם יהיה איתנו.